ולוגמס יום 11. יש כאן דגים! וואי, דגים מהממים. קבלו כל הדגים בצד הזה. בשנייה שניקיטה עובר לשם, הם הולכים לשם. 3-4 תעבור. וואו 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 וואו. Oh my god! יו, הם אשכרה באים אלינו! זה מטורף, ניקיטה! כל הדגים באים לפה! הם כאילו עוקבים אחרינו. הנה, סתכלו, לא נשאר כאן אף דג. אשכרה, אין כאן. ושם כל הדגים. הנה, הם באים אליי, כי הם רואים שאני הולכת לצד השני. יואו, אימאלה, אני מנהיגת הדגים. כאילו, לא שאנחנו קוסמים, פשוט הדגים רוצים לאכול, ועוד מעט אמור להגיע בן אדם שמאכיל אותם, והוא בדרך כלל מאכיל אותם מפה, אז הם חושבים שזה אני, או מיכל, אז הם באים לאכול. זה ממש כמו כלב, אני אף פעם לא חשבתי שדגים כאלה ממושמעים. אני למדתי דברים חדשים על דגים, תסתכלו איך הם כאילו לידינו עכשיו. אוהבים דגים? אתה אוהב דגים? בטח. איזה דג? דג זהב. למה, נמו? זה לא דג זהב. אה. חמים כזה. כן. איזה כיף. נכנסנו עכשיו לבריכות גופרית, שזה מאוד כזה טיפולי לגוף. זה כזה חם ועם מלח. אסור להיות כאן יותר מדי זמן. צריך להיות כאן גג 20 דקות. יש כאן מינרלים בבריכה. אם תשימו לב, המים ירוקים. זה נראה מגיל, אבל זה לא. זה גם לא מסריח. כל הגוף שלי שורף, גם שלך. כן. כאילו, יש לי כל מיני כזה מקומות פצעים קטנים ששורפים לי. אני צפה כאן ממש בקלות. יש כאן עמדות מים, כי חשוב לשתות מים, בייחוד כשאתם בתוך הבריכה הזאת. לכו למזוג לעצמכם כוס מים. אימאלה, איך אני מזיעה. זה פשוט שנורא חם שם. ישר אחרי שיוצאים מהבריכה, חייב לכסות את עצמכם. אני מרגישה כאילו עשיתי מרתון. צילמתי עכשיו תמונות על הרקע של הבריכה, והאמת שמלא זמן לא הצטלמתי בבגד ים, כי אני די חסרת ביטחון לגבי הגוף שלי ולגבי איך שאני נראית. אז כן, אני אעלה את זה לאינסטגרם, מוזמנים לעקוב. האמת זה נושא שלא ממש יצא לי לדבר עליו. אני בכללי לא מצלמת תמונות בבגד ים, גם כי אני מתביישת, אבל גם כי זה פחות הקטע שלי. אני יותר אוהבת להצטלם עם לוקים שאני אוהבת. אז אם אתם הולכים לאינסטגרם שלי, אתם תמצאו שם אולי גג 3 תמונות בבגד ים, רובן עם בגד ים שלם. כשהייתי יותר צעירה, אז היה לי כאילו אומץ להצטלם גם בביקיני. היום אין לי את האומץ. כן, זה משהו שאני צריכה לעבוד עם עצמי. אני כרגע לא מרגישה בנוח, ותכלס אני גם לא חייבת להצטלם בבגד ים. זה לא איזה חוק שחייב. פשוט אני רוצה שיום אחד אני אחזור להיות עם ביטחון כמו שהייתי פעם כשהייתי נורא צעירה. יכול להיות שזה יעזור לי לשמוע מכם, אם יש כאלה שמזדהים איתי, שגם חווים את זה או חוו את זה בעבר. זה לא שאני לא אוהבת את עצמי, כאילו יש פעמים שאני כן ויש פעמים שאני לא. אני לא תמיד אוהבת את עצמי, כאילו את הגוף שלי או את עצמי באופי, זה ממש תלוי. אופה אופה, סחורה מאירופה. אני יודעת שאני צריכה כל הזמן לתת לכם מסרים של תאהבו את עצמכם ואל תתביישו וכל מיני כאלה, אבל גם לי יש את הרגעים שלי. אני לא מושלמת, גם אתה לא מושלם, למרות שאתה כן מושלם, אבל אתה לא, אבל אתה כן. אבל לא הייתי חייבת להיות כנה איתכם לגבי זה, כי אני ממש לא כל הזמן אומייגד אני אוהבת את עצמי, אומייגד אני מושלמת, אומייגד. למרות שניקיטה, בדיוק, למרות שניקיטה כל הזמן אומר לי את מושלמת כמו שאת, ובאמת שהוא מרים לי ברמות וזה כל כך עוזר לי לאהוב את עצמי. תודה שאת הייתי. בכיף, בכיף. מה? בכיף. באמת בכיף. כיף לי איתך. ארוחת צהריים, צ'ק. ייי. בשבילכם זה 2.5 שעות, בשבילי זה 0.5 שעה בערך. סיימנו לאכול. טן טן טן, סבר? כן.
איך אומרים בצבא? אכלתם, סבתם, נהנתם? כן, המפקדת. אנחנו עכשיו מתארגנים. תמיד עצוב לעזור. בוא נחזור לחדר מלון. טוב, אז זה היום האחרון שלנו בים המלח. היום השלישי. נתחיל להרוז את כל הציוד. באסה? כן. מצד שני... מציתי, אבל תמיד מבאס לעזוב. נכון. הוא נהננו, וזה מה שחשוב, קצת הפסקה מכל מה שאנחנו עושים, קצת לנוח, למרות שאני לא מרגישה כאילו באמת עשיתי חופש לעצמי, כי כן קמתי מוקדם בבוקר לערוך לכם את הוולוגים, אבל זה לא הפריע לי, כאילו זה עדיין נהניתי מכל שנייה. ניקיטוש, אבל כן היה לך מנוחה טובה מהעבודה שלך. נכון. הרגשת משוחרר? כן. זה הכי חשוב. באמת, מדי פעם, תנו לעצמכם איזה רגע מנוחה מכל מה שאתם עושים, זה לא חייב עכשיו ללכת לחופשה ארוכה, אתם יכולים גם ליטרלי לקרוא ספר, לראות איזה משהו בטלוויזיה, יום שלם בלי טכנולוגיה, בלי כאילו להיות בפלאפון ודברים כאלה, זה תמיד כיף. אני ממש אתגעגע לנוף הזה. זה מזכיר לי את השיר הזה של הטיק טוק. איי, I'm on vacation, נה נה נה, כבר לא, את חוזרת הביתה. סיימנו להרוז את כל הציוד ואנחנו מוכנים ליציאה. אגב, אם אתם נהנים מהוולוגמס ואתם רוצים לראות עוד וולוגים שלי, אז אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה וולוג חדש. אני אשמח שתפרגנו בלייק, זה בחינם, ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו מראה. בוא נבדוק שלא שכחנו כאן כלום. אחרי זה זה יהיה מבאס אם נשכח משהו. קרה לי כבר ששכחתי פעם דברים שהיו קריטיים. יצא לכם פעם לשכוח משהו בבית מלון? אם כן, מה? בוא הביתה. אה, נה, נה, נה. מכיר את השיר? לא. השארנו מסודר, כאילו מישהו בא וסידר כאן. חסכנו להם עבודה. לא, הם יסדרו כאן אחרינו, הגזמתי. לפני שנצא, נעשה הפסקת עוגה וקפה. לפני שמיכל מתחילה לאכול, היא חייבת לצלם תמונה. לקחנו את אותה עוגה, רק שאני לקחתי נס וניקיטה לקח קפה שחור, כרגיל. מבחן הטעימה. נחמד, מאוד שוקולדי. תודה. אין לחזור אותה. אגב, מאחורינו יש את כל ההופעות, אבל עכשיו אין הופעות. עכשיו אנחנו ההופעה כאן. נורא. סתם. אנחנו עכשיו עושים צ'קאוט. נתגעגע לג'ונגל מאחורינו. לדגים החמודים. או, הדגים האלה, כפרות עליהם. לאן שאני הולכת, הם הולכים. אני לא אתפלא אם הם עכשיו מאחורינו, יצאו מהבריכה הקטנה ואמרו, יאללה, בא לנו להיות ביבשה. כמו שאתם רואים כבר חושך, יש לנו נסיעה ארוכה, השעה כבר 6:04. האמת שהחשיך נורא מהר, חורף, מה לעשות? כן. פתאום כאילו השמש פשוט נפלה. אני מאוד אשמח מתישהו לעשות חופשה בלי מצלמה, כאילו ממש רק אני, או לבד, או עם מישהו, איתך, או עם חברות, ופשוט באמת להתנתק מהכל, בלי מצלמות, בלי פלאפון. אני די מכורה ללתעד דברים, או לתעד לבלוג, או לתעד לפלאפון. פלאפון, כאילו לסטורי באינסטגרם. לפעמים אני צריכה לזכור שכאילו, היי, יש חיים מעבר למסך, יוצאים מזה. זאת התמכרות שנוצרה לי מאז שהביאו לי את הפלאפון הראשון שלי, או יותר נכון, את המצלמה הראשונה שלי. כי אז כשהתחלתי להיות יוצרת תוכן, אז בעצם התחלתי יותר לתעד את החיים שלי. לפני שהייתי יוצרת תוכן, גם כשקיבלתי פעם ראשונה פלאפון, שזה היה בגיל די מבוגר, לא כזה מבוגר, בגיל איזה 13, משהו כזה, אבל טוב, זה די צעיר. היום מביאים לכל אחד פלאפון בגיל עוד יותר צעיר מ-13. אבל בשנייה שקיבלתי את המצלמה הראשונה שלי והפכתי להיות יוטיוברית, והתחלתי ולוגים, לפני הוולוגים לא כזה תיעדתי, אז באמת כל דבר אני ישר כזה, אומייגאד, אני יכולה ליצור מזה תוכן, אומייגאד, אני חייבת לצלם את זה, אומייגאד, זה מגניב, זה יפה. אז כן, כל הזמן בראש שלי זה רק תוכן, לצלם. לא, מאמי, החיים מעבר למסך הקטנצ'י כזה, אני צריכה כזה פשוט לחיות את הרגע. שלא תבינו לא נכון, אני כן מאוד נהנית, גם כשאני מצלמת, אני אפילו מאוד נהנית
מלצלם, וכשאני לא מצלמת אני כאילו מרגישה סוג של פספוס כזה, אבל תכלס, כשאני לא רוצה לצלם, אני לא מצלמת. גם בחופשה הזאת, היו מלא רגעים שלא צילמתי לכם, שפשוט להיות בעני שלי לבד, או יותר נכון איתך, וגם לבד לפעמים. משום שאנחנו עכשיו בוולוגמס, אתם יודעים, זה חלק מהאתגר לתעד כל יום. אז באמת עשיתי לכם ולוג כל יום מהחופשה. אם לא היה וולוגמס, אני חושבת שהייתי מתעדת לכם כאילו לוולוג אחד את כל השלושה ימים. כי נגיד כשאני בחול אני אוהבת להפריד יום-יום, כי זה באמת מלא מלא תוכן. כשאני בארץ אז אני יותר כזה נחה. שימו לב לאן הגענו, טן טרן, לסינמה סיטי. האמת שהנסיעה כל כך ארוכה שאמרנו, טוב, בוא נעצור באמצע הדרך ונלך לראות איזה סרט נחמד בנתניה. הגענו. כן, המפקד. איזה סרט בא לנו. הגיע הזמן לספר. כן, מצחיק מאוד ניקיטה, אבל קשטו כאן יפה, זה כן. למי שלא הבין, הוא ניסה לעשות בדיחה של הצעה. הנה אח שלך. יו, פאור רנג'רס! יו, בטמן, סופרמן. מי אתה יותר אוהב, סופרמן או בטמן? בטמן. אני סופרמן. יואו, לשנייה חשבתי זה בן אדם אמיתי. היי, אוש מתוק. פתאום זה באמת זז. טוב, אנחנו ביחד, סתם לא. האמת שאני בוגדת בו, במיסטר בין, ביחד עם הליצן הזה. שלגיה. ברדסים. לקחנו סוויט בוקס וכל הענק לשנינו. אמרנו נחלוק. שני קשים. חכם, ניקיטה. תכה לא להעביר מפה לפה, למרות שאנחנו מתנשקים, אז כאילו. מי מכיר את מיסטר בין? כאילו, אבא שלי היה חולה על מיסטר בין. בוא נגיד מי שצפה בטלוויזיה של פעם, בדוק מכיר אותו. סרטון לטיקטוק? לא, זה ליוטיוב. לטיקטוק זה רק פלאפון. שכחתי איך קוראים לו. גופי? גופי, גופי. וואי, איך גדלתי עליו. מה השם שלו? סיד. איך אתה יודע את השמות של כולם? פגשתי כאן בנות חמודות. מה קורה? בסדר. אור ו? לוטב. ואתן צופות בוולוגים? כן. יא, איזה כיף. איזה סרט ראיתן? הכל. הכלב האדום. עכשיו? קליפורד? כן. יו, אתן יודעות שיש לזה סדרה מצוירת? לא. כאילו היה כשהייתי ילדה קטנה. פגשתי כאן כמה חברות, שלום לכן. בנות כמה אתן? 10. ואיזה סרט ראיתן? לשיר 2. היה טוב? כן. טוב, אז אנחנו הולכים לסרט זרים מושלמים, שזה סרט ישראלי. האמת שניקיטה ממש רוצה ללכת אליו, ונראה לי זה גם סרט למבוגרים. בדרך כלל אני הולכת לראות סרטים של כאילו ילדים. ניקיטה מאוד אוהב סרטים מצוירים, כמו מיניונים, שגם אני מאוד אוהבת. אמרנו, טוב, בוא נגוון הפעם, ונראה משהו ישראלי, למרות שבדרך כלל כשאני הולכת לקולנוע, אני לא רואה סרטים ישראלים. כן, אני בדרך כלל הולכת לראות סרטים באנגלית, קצת לגוון ממה שאני רגילה אליו בדרך כלל. זה גם שחקנים שאני מאוד אוהבת. ניקיטה אמר שזה חידוש, שזה כאילו חידוש לסרט שכבר היה, רק בגרסה הישראלית. מי הראשונים שעשו את זה? וואי, אני חשבתי שצרפתים, אבל מסתבר שאיטלקים. מסתבר שהצרפתי שראיתי זה גם היה חידוש לאיטלקי. כנראה שיחדשו אותו בעוד שפות. בוא נראה מה יש לנו בקופסת ממתקים. כל מיני שוקולדים וממתקים. טוב, הגענו לאולם. הוא ריק! כל האולם שלנו. וואי, זה אולם קטן. איזה כיף אם אף אחד לא יגיע. ונהיה לבד. עוד מעט מתחיל. היי לבלוג! תגידו וואי, יאללה! כולם שמים את הטלפונים באמצע השולחן. כל הודעה שנכנסת, כולם רואים. לי זה נשמע כיף, אני אין לי בעיה. זה פשוט נשמע קצת משעמם. אנחנו כבר משעממים אותה. תגידו וואי! אנחנו עכשיו חוזרים הביתה. איך היה לך הסרט? אהבתי מאוד. האמת שדיברנו על זה עכשיו שעה. זה לא קורה לי הרבה עם סרטים. זה סימן שהסרט היה טוב. כן, כאילו, אני לא אשקר, הוא לא היה הסרט הכי טוב שראיתי, הוא בהחלט היה מאוד מעניין. זה היה כאילו סרט שאחרי זה אתה יוצא ואתה מדבר עליו. אני אוהבת לראות תכנים שמעלים לי נקודות למחשבה, כמו למשל, הרבה פעמים אני אומרת דברים בוולוגים שאני ממש רוצה שאתם תדברו עליהם, כאילו עם חברים שלכם או עם עצמכם בראש. הופתעתי לראות הרבה מכם שם, זה היה ממש כיף. משהו שהתלהבתי ממנו בסרט, אחד השחקנים הראשיים, קוראים לו אבי גריין, והאמת שהכרתי אותו אישית ממש לאחרונה. צילמנו ביחד פרסומת לרכבת הקלה שעוד לא עלתה לאוויר, ואני ממש מחכה כבר שזה יעלה, כי זה אמור להופיע בבתי ספר. שיחקנו ביחד וזה היה לי כבוד ענק. למי שלא מכיר אותו, אז שחקן מוכשר. אני שחקן נפלא, רק תן לי צ'אנס להוכיח לך את זה
ואני אעשה את זה. זוכרים איזו סדרה זאת? שעה עכשיו 10:26. לגבי פינת הוולוגמס שלנו, אז הסרטון שהיה בפתיח הקודם, חבר סימן שאלה, הסוד שלי סימן שאלה, טעות חיי סימן שאלה, סוגרת את הערוץ סימן שאלה. זה הפעם הראשונה שסיפרתי שיש לי חבר. כן. ומי שצדקה, קוראים לה מיאל בניסטי. אנחנו הגענו הביתה, נפרק את כל מה שהרזנו, נעוף לישון, שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך. ביי יוש.